טוב. בואו נמשיך. לבן? יפה. שברנו את המערכת. טוב. תרגיל הבא. חבר'ה, תהיו ייצוגיים. טוב, השאלה הבאה היא כזו, יש מיכל, נתון לנו טוש שלא עובד. אוקיי, אז ככה, יש לנו מיכל. מהמיכל הזה יוצא צינור. אוקיי, מפלס המים במיכל הוא כאן איפשהו. נתון שמעל מפלס המים שורר לחץ פי 1. גובה מפלס המים פה מסומן כ-H גדולה. ואורך הצינור ו-L. קוטר הצינור הוא D. ובנוסף נתון לנו שכאן באיזושהי נקודה בצינור ישנו לחץ פי 2. אז ככה, מה נתון לנו? פי 1, A, שזה שטח חתך המיכל, צמיגות של הזורם, D ו-L, וגם H. כל אלה נתונים לנו. P1 ו-P2, נכון. אוקיי, עכשיו סעיף א', שואלים אותנו מהי הספיקה הרגעית. אז קודם כל, לפני שנשאל מה הספיקה פה, למה הרגעית? כי יש שינויים בזמן, נכון. אז השאלה היא, ברגע נתון מה הספיקה? מה משתנה פה בזמן? הרום הזה, אוקיי. ואז מה גורם השינוי ברום פה? באיזה לחץ? אוקיי, יפה. שימו לב, כשמסתכלים על בעיה מהסוג הזה וכבר שאלו אותי לגבי איזה תרגיל דומה שיש לכם בשיעורי בית, צריך להסתכל על הצינור במנותק מהמיכל. ואז מבחינת הצינור יש שני קצוות. כרגע נסתכל על החיבור של הצינור עם המיכל ועל הנקודה שבה מסתיים הציור הזה, ואמרו לנו שהלחץ פה הוא פי 2. עכשיו, אם הלחץ פה הוא פי 2, אני צריך לדעת מה הלחץ בקצה השני של הצינור, ואז מתוך הפרש הלחצים הזה אפשר לגלות מה קורה פה. זה מה שמניע את הזרימה למעשה. אז לפני שניגש לזה, עכשיו דיברנו על הרגעית, עכשיו בואו נגיד, תגידו לי מה הספיקה. לא כך דיברנו על ספיקה פה. אבל למצוא ספיקה זה משהו שאתם אומרים לדעת, נכון? ספיקה מוגדרת כמה? אינטגרל על מהירות על פני שטח, נכון? אם נתון איזשהו שטח חתך A, סכימה של המהירות על פני שטח החתך נותנת לכם את הספיקה, זה משהו שעשינו כבר. אז עכשיו אנחנו צריכים להשתמש בביטוי שאומר U כפונקציה של R, זה 1 חלקי 4 מיו, dP כוכבית ל-dx, כפול R בריבוע, ועוד C2.
אוקיי? עכשיו, במצב שבו תנאי השפה שלנו, U בנקודה R שווה R, זאת אומרת על הדופן, צריך להיות שווה 0. סליחה? למה לא הכנסתי את C1 ל-R? כי זה חתך מלא. את יכולה לעשות אותו תהליך שאני אעשה פה גם על החתך הלא מלא, אבל בבעיה שאנחנו פותרים כרגע, החתך הוא מלא. בסדר? אז אני מזכיר לכם, כשהחתך הוא מלא, כמו הצינור שנתון לנו פה, אז ה-C1 פה בנוסחה שהייתה רשומה חייב להיות 0, אחרת ה-LAN ו-0 לא מוגדר, ונותן לנו מהירות שהיא אינסופית במרכז הצינור, ואנחנו יודעים שזה לא אמיתי. אז אנחנו מאפסים את הקבוע הזה כדי פשוט לבטל את הבעיה הלא פיזיקלית הזו. אז תנאי השפה שנשאר לנו זה ש-U ב-R שווה R על הדופן, צריך להיות שווה 0. ואם נציב את זה, אז נמצא ש-0 שווה ל-1 חלקי... אני כבר ברשותכם אדלג על השלב הזה. חבל על הזמן ועל הלוח. C2 שווה מינוס 1 חלקי 4 מיו, dp כוכבית ל-dx, r גדול בריבוע. אוקיי? מכאן שפירוס המהירויות בתוך צינור, בחתך מלא, שווה 1 חלקי 4 מיו, dp ל-dx, כפול, אני ברשותכם אעשה פה כבר איזה תרגיל, אני אוציא את ה-R בריבוע החוצה, ואני אהפוך את הסימנים, ואז יש לנו 1 מינוס 4 ריבוע חלקי 4 ריבוע. אוקיי, למי שלא עקב, כשאני מציב את זה פה, ואני מוציא החוצה את ה-1 חלקי 4 מיו dp ל-dx, אז נשאר לי בסוגריים r קטן בריבוע פחות r גדול בריבוע. נכון? עכשיו אם אני הופך את הסימנים, זה הופך להיות r גדול בריבוע פחות r קטן בריבוע. ואז אם אני מוציא את r גדול בריבוע מחוץ לסוגריים, נשאר עם 1 ו-r בריבוע חלקי 4 בריבוע. פשוט צורה יחסית נוכל לראות את זה. אתם יכולים להסתכל אחר כך ולראות שמה שמופיע פה זה המהירות המקסימלית בצינור. יש מינוס. אוקיי, אז זה U של R, אני מדלג לפה. עכשיו נמצא את Q. Q נמצא על ידי אינטגרציה מ-0 עד R על U של R כפול 2πr dr. אתם זוכרים? אנחנו צריכים להתחשב בצורה הגלילית, ולכן אם נכנס לנו השני פאי וה-R הנוסף, ואם נציב את הביטוי שהרגע רשמנו, זה יהיה מינוס 2πr לחלק ל-4 מיו dp כוכבית ל-dx, אני מוציא את זה מחוץ לאינטגרל, ואת 4 ריבוע. כל זה כפול r מינוס 4 שלישית חלקי 4 ריבוע dr. וזה האינטגרל ששכחתי לרשום. ואז אנחנו נקבל מינוס פאי חלקי 2 מיו dp ל-dx, נשום פה את ה-R בריבוע, כפול R בריבוע חלקי 2 פחות R ברביעית לחלק ל-4R בריבוע בין 0 ל-R,
נקבל פה 4 ריבוע חלקי 2 פחות 4 ריבוע חלקי 4. אוקיי? או במילים אחרות, מה שיש לנו פה זה 4 ריבוע חלקי 4. ובסוף התהליך נקבל שזה מינוס פאי 4 רביעית. נשום את זה קצת אחרת. מינוס פאי לחלק ל-8 מיו dp כוכבית ל-dx כפול r ברביעית. אוקיי, זו הנוסחה לספיקה בצינור של זורם בבעל צמיגות מיו שפועל עליו גרדיאנט לחץ מוכלל כלשהו, dp ל-dx, dp כוכבית ל-dx, והרדיוס שלו הוא r. שימו לב כמה חזק תלויה ספיקה ברדיוס של צינור. תקטינו קצת את הרדיוס, ספיקה דרמטית יורדת, ברביעית. אוקיי, כן, שאלה. השתנות של מה? השתנות של מה? קטלות ברום. הספיקה פה לא משתנה כתוצאה מכלום, זו זרימה תמידית. הדבר היחיד שיכול לשנות אותה זה אם R... נכון, נכון. אבל בתור התחלה יש לנו נוסחה לספיקה. עכשיו אנחנו נתקדם הלאה. אני מתעכב כי זו נוסחה שהיא כללית, ויכולה לשרת אתכם בפתרון של בעיות אחרות, תזכרו מאיפה הגענו אליה. בדף נוסחאות, סליחה, בדף נוסחאות שיש לכם באתר, ואני מקווה שאתם קצת נחשפים אליו מדי פעם, תתרגלו להשתמש בו דווקא, כי אותו תקבלו בבחינה. בדף נוסחות זה רשום לכם לדעתי כ-D, כקוטר ברביעית, ואז פה למטה זה הופך להיות איזה פקטור אחר, 128 אני חושב, או משהו בסגנון הזה. בסדר, פשוט במקום R, D חלקי 2 ברביעית, בסדר? אז אל תתבלבלו. עכשיו אנחנו נמשיך פה. כי הוא משתנה בזמן. אבל תכף נראה איך למרות ש-Q משתנה בזמן אפשר להשתמש בנוסחה שהיא לזרימה, לא, לזרימה שאין בה שום תלות בזמן. זה ספיקה רגעית. נכון. משמעות של ספיקה רגעית, תכף נחזור לזה. אוקיי, פיתחנו את הנוסחה הזו, אני ארשום שוב את Q באמצעות הקוטר, כי גם בשאלה הזו נתון לנו הקוטר, אז זה מינוס פאי חלק ל-128 מיו, dp כוכבית ל-dx כפול d ברביעית. וזו הנוסחה שנשתמש בה עכשיו בשאלה הזו. עכשיו, הרמז שנתנו לנו זה שאנחנו מחפשים ספיקה רגעית. ספיקה רגעית זה אומר שלמרות שברור לנו שהשאלה הזו היא תלוית זמן, נכון? דיברנו על זה קודם, המפלס הזה יורד, המיכל הזה מתרוקן, ואם הוא מתרוקן אז גם הלחץ שמרגיש הצינור הזה משתנה בזמן. ולמעשה, כשמסתכלים על בעיות מסוג הזה, אפשר הרבה פעמים, סליחה, להשתמש בפתרון שהוא תמידי עבור מצב לא תמידי. לא פתרנו פה שדה זרימה לא תמידי. אז לכאורה זה איזשהו פרדוקס, אבל קוראים למצבים כאלה, מצבים קוואזי-סטדי, כאילו סטדי. זאת אומרת, בכל נקודה בזמן, הפתרון הוא כאילו הוא תמידי. אבל יש איזושהי תלות בזמן, אנחנו פשוט מכניסים אותה בצורה שהיא לא מתוך המשוואות המקוריות. לדוגמה במקרה הזה, מה משתנה בזמן? dp כוכבית ל-dx. עכשיו, אם זה משתנה בזמן, אז גם q משתנה בזמן, ואנחנו מניחים שהשינויים האלה בזמן הם איטיים מספיק, כך שהם לא ממש משנים את האופי הכללי של הזרימה. אוקיי? זה קורה לאט מספיק, שעדיין בכל רגע ורגע יש פרופיל פרבולי, שזה מה שפרופיל המהירויות שפתרנו עבורו אומר, עדיין מתקיים הפרופיל מהירויות, עדיין שדה המהירויות הוא כאילו תמידי, אבל הכוח שמניע אותו, במקרה הזה זה dp כוכבית ל-dx, הכוח עצמו משתנה בזמן. אז אנחנו בכל רגע ורגע פועל על הזרימה כוח אחר, ולכן יוצר ספיקה שהיא קצת שונה. כן. אמרתי לפני רגע כהקדמה, תכניס לפה d חלקי 2 ברביעית,
פשוט בשאלה נתון קוטר, אז אני רושם את זה כקוטר. אם משהו בנקודה הזו לא ברור, נחזור על זה אחר כך. כרגע אני רוצה לקחת את הנוסחה לספיקה ולהתאים אותה לשאלה. אז שימו לב שכל מה שנעלם לנו פה בבעיה, מי הוא נתון, d נתון, אני צריך את dp ל-dx. dp כוכבית ל-dx. למה הוא שווה? אז אני אחזור רגע לסרטוט. אמרתי לכם קודם כהקדמה, אני רוצה להסתכל רק על הצינור, להתעלם מהמיכל, בשלב הזה לפחות. הצינור הזה, יש לו אורך L, ויש, נקרא ללחץ פה, נקרא לנקודה הזו נקודה A, והנקודה הזו נקודה B. ואני מחפש את dp כוכבית ל-dx בצינור הזה. ואני אומר שזה שווה, בקירוב טוב ואפילו טוב מאוד, ואני כרגע לא יודע אם יהיה לנו זמן לדון בזה, אבל נניח שזה קירוב, שהנגזרת הזו שווה ל-p כוכבית בקצה הרחוק של הצינור, שזה נקודה b, פחות p כוכבית בנקודה a, שזה הקצה הזה של הצינור, לחלק ל... L. מתי זה לא קירוב? אם באמת השתנות הלחץ היא לינארית במרחק, זה לא קירוב, זה מדויק. ובזרימה כזו זה באמת המצב. אבל אנחנו נסתכל על זה אפילו כן כקירוב, סתם בשביל להכליל. אז אם אני יודע להגיד מה הלחץ המוכלל, הלחץ הפיזומטרי, בכל אחד מהקצוות של הצינור, ואני יודע את אורך הצינור, אני יודע, dp כוכבית ל-dx. אוקיי? אתם איתי? נדימה, בואו, אני כבר אעשה את זה פה כדי שהסרטוט יעזור לנו, ואחר כך נעתיק את זה לשם. מה p כוכבית בנקודה b? אתם עונים, אני רוצה שתחשבו על זה עוד פעם. לא אומר שאתם טועים אגב, אבל קפצתם מהר מדי. אוקיי, יפה. זה מה ש... כולם שמעו את ההערה? P כוכבית ב-B שווה ל-P2, סליחה, עם מישור היחוס, זאת אומרת, הנקודה שממנה התחלתם למדוד את Z, נמצאת בנקודה B. תמיד לזכור ש-P כוכבית מורכב מלחץ ומפוטנציאל לחץ. לחץ זה אומר, סתם, לצורך העניין, תכניסו פה מד לחץ, תמדדו גודל. זה הלחץ. אבל אם הנקודה הזו, הגדרתי אותה כרום של 100 מטר, ביחס לאיזושהי נקודת ייחוס אחרת, אז יש לה גם פוטנציאל, גם ה-Z, ביחס לאותה נקודה. אוקיי? נוח בהרבה מקרים לצמצם את הטווח הזה ולהגיד, לא, זה Z שווה 0, ואז זה Z שווה L, זה Z שווה L ועוד H, וכך הלאה וכך הלאה. ואז הנקודה הזו, אין שום פוטנציאל של לחץ. אבל צריך להגדיר את זה. אז במצב הזה באמת P, B שווה ל-P2 שנתון לנו איזשהו לחץ בצינור. אולי מודדים אותו פה, ואנחנו יודעים אותו. מה קורה בנקודה A? הנקודה A מרגישה... עכשיו אני צריך להסתכל על המיכל. אם אני שם פה מד לחץ, אני אמדוד P1 ועוד גמא H. ממש לא. לכן אמרתי, אני מסתכל על המיכל בנפרד ועל הצינור בנפרד, ואני אפילו מזניח את מה שקורה פה במפגש ביניהם, כי אנחנו לא רוצים להסתבך. הצינור מרגיש לחץ בכניסה, והלחץ הזה הוא הסכום, הוא פשוט העומד ההידרוסטטי שיש פה. P1 ועוד גם ה-H. עכשיו, ברור ש-H, אנחנו יודעים שמשתנה בזמן. אוקיי. ועוד גם ה-L. אתם הקדמתם אותי, בסדר גמור. ועוד גם ה-L. עכשיו, מה שאני רציתי לעשות, זה לעצור פה רגע, ולרשום רגע. שנייה. תכף יהיה זמן לשאלות. נתעכב רגע על זה, ולהגיד שמה שרשום פה, זה P.
זה לחץ בנקודה A, PA. זה P כוכבית ב-A, שמורכב מ-PA, ועוד גמא L. גמא L זה פוטנציאל לחץ. תתקלו במקומות, לפעמים בחוברת או בשאלות, שום, מהו פוטנציאל הלחץ או מהו גרדיאנט פוטנציאל הלחץ. תזכרו את הנקודה הזו, שאותו חלק מהלחץ המוכלל שנובע מרום יחסית לאיזשהו מישור שנקבע, זה הפוטנציאל של הלחץ. גם האל לא יופיע לי פה במדידה, אוקיי? אבל זה לחץ שיש את הנקודה הזו ביחס לנקודה הזו, לחץ פוטנציאלי. אם הצינור הזה היה חסום, אז זה היה אקוויוולנטי להגיד שהנקודה B הייתה מרגישה את הגמא האל הזה, גם כן. הידרוסטטית. אם זה חסום והמצב הוא הידרוסטטי, אז נקודה B תרגיש את גמא האל, נכון? כל עוד יש זרימה, אני לא יכול להגיד את זה. בסדר, אין משמעות ללחץ ההידרוסטטי בתוך הצינור כלחץ הידרוסטטי, אבל יש לו משמעות כפוטנציאל. אבל הפוטנציאל הכנס שימור הידרוסטטי, את הגמא האל. במיכל, כן. אבל אני לא מתעסק עם זרימה במיכל. במיכל אתה אומר הידרוסטטי, בצינור לא? בצינור אני לא מתעסק בכלל אם זה כן הידרוסטטי או לא הידרוסטטי, אלא אני רק שואל מה הלחץ בכניסה וביציאה. גם האל הזה עוד פעם. אני אחזור שוב, אני לא בטוח שאני מבין את השאלה, אז אני גם לא אחזור על השאלה. בכל נקודה, כשמסתכלים על פי כוכבית, צריך לשאול מהו הלחץ בנקודה ומהו פוטנציאל הלחץ בנקודה. הלחץ בנקודה, אם אני בכניסה לצינור, זה פשוט, אני שוב, מנתק את המיכל מהצינור, לא שואל את עצמי כרגע, או בכלל בשאלות מהסוג הזה, מה הזרימה במיכל. אני מניח שהיא מספיק איטית, לא מתעסק איתה. המפלס הזה משתנה, בזה אני כן מתחשב. אז אני אומר שהלחץ פה נגזר מהלחץ הזה במיכל, ועוד העומד ההידרוסטטי הזה, שכמובן ילך ויקטן עם הזמן, ככל שמפלס המים ירד. בנקודה הזו, אם קבעתי מישור ייחוס 0, אז נתון לי הלחץ. לעומת זה, בנקודה הזו כבר יש לי פה, זה גם ה-L, זה הפוטנציאל. הנקודה הזו גבוהה יותר מהנקודה הזו, ולכן הלחץ המוכלל בה כולל גם את התרומה הזו של הרום. אוקיי? עכשיו, שימו לב, אנחנו בעצם סיימנו כאן את ההגדרה של פי כוכבית B ופי כוכבית A. עכשיו, אם אנחנו נציב את זה לתוך הביטוי הזה, אנחנו נעשה את זה. אני אעתיק את זה מחדש בזריזות, אחרי שכבר השתמשנו בציור. אוקיי, פי כוכבית ב-B זה פי 2, פי כוכבית ב-A זה פי 1 ועוד גמא H ועוד גמא L. עכשיו נשתמש בשניהם ביחד, ונמצא ש-DP כוכבית שם יותר גדול קצת. פי כוכבית ב-B מינוס פי כוכבית ב-A לחלק ל-L זה פשוט פי 2 פחות פי 1 ועוד גמא H ועוד גמא L. נכון? פחות גמא אל, סליחה, נכון, זה פחות. כל זה מחולק ב-L. אוקיי? עכשיו, בכוונה שמתי את זה בסוגריים, כי איך קראתי לכל הדבר הזה? קראנו לזה PA. הלחץ ב-A, נכון? ו-P2 זה בעצם PB. הלחץ ב-B. ואני יכול לרשום את הביטוי הזה מחדש כ-PB פחות PA לחלק ל-L ועוד מה? פחות מה, סליחה? פחות גמא. מוכר לכם איפשהו?
מה שרשום פה זה dp ל-dx, p, לא p כוכבית. הלחץ, איך הלחץ משתנה בכיוון הזרימה. מינוס גמא, מה זה מינוס גמא? אנחנו כבר מכירים את זה. מקרה אנכי, סינוס אלפא שווה 1, זה פשוט גמא. התרומה של dz ל-dx, זוכרים את ה... זוכרים? יש לנו פה, יש לנו בעצם d ל-dx של p ועוד גמא z. אז זה dp ל-dx, שזה בקירוב שלנו פשוט הלחץ בקצוות, ההפרש של הלחצים חלקי האורך, פחות גמא. גמא זה dz ל-dx זה 1, או מינוס 1, כי זה למטה. מחזיר אותנו חזרה לנוסחה שאתם מכירים כבר, אבל הגענו אליה בדרך אחרת לגמרי. איך הגענו אליה? דרך הקצוות של צינור. ובכל מצב שבו נתונה לכם מערכת כזו, ככה אני ממליץ לכם לגשת. ותכף נסיים את השאלה הזו ונראה לכם דוגמאות שימחישו לכם למה במצבים כאלה כדאי לבוא לזה מהקצוות, ולא ישר לרשום את הנוסחה הזו, למרות שבמקרה הזה הגענו אליה בחזרה. הגענו בחזרה לנוסחה הזו, ויש מצבים שאם תקפצו ישר לרשום את זה, לא בטוח שזה יעזור לכם לפתור את השאלה. כל זה יבלבל אתכם. בסדר? אז אנחנו חזרנו לנוסחה שאנחנו מכירים, ועכשיו כל מה שנשאר לעשות, זה להציב את הביטוי שמצאנו ל-dp כוכבית ל-dx, בביטוי לספיקה. אז הספיקה תהיה מינוס פאי, לחלק ל-128 μ d ברביעית, כל זה קבועים שידענו אותם מראש, כל זה כפול, נרשום את זה בסוגריים, מה יש לנו שם? p2 פחות p1 ועוד גמא h לחלק ל-l מינוס גמא. הדבר היחיד שמשתנה בזמן זה h בעצם. אוקיי? זה q. ואני יכול לרשום פה כדי שנזכור את זה, שזה h של t. כל התלות בזמן נכנסת ב-h הזה. ו-h... h הוא תלוי זמן, גורר את העובדה שגם q יהיה תלוי זמן. אבל הפתרון עצמו הוא אותו פתרון תמידי של זרימה בצינור. רק רגעית משתנה. סעיף הבא. תוך כמה זמן יתרוקן המיכל? עושה את זה בזריזות כדי שיהיה לנו... זמן לבעיה אחרת. לא מסובך. עכשיו אנחנו כן צריכים לחזור למערכת הכללית. זאת אומרת, להסתכל על העובדה שהצינור הזה, שהרגע מצאנו את הספיקה בו, מחובר למיכל. המיכל הזה כבר אמרנו, המפלס בו משתנה. הספיקה משתנית רגעית בגלל המפלס שמשתנה, ברור לנו שבסוף המיכל הזה יתרוקן. עכשיו השאלה היא, איך אנחנו מוצאים את ה... את הזמן הזה. אבל אני לא... את Q אתה יודע להגיד לי? אמרו פה, בואו נמצא את מיכל, את נפח המיכל, ונחסר ממנו את Q כפול איזשהו זמן. ואז נדע כמה, בתוך כמה זמן, זה נכון אם Q הוא קבוע. אבל בוא נמצוא את נפח המיכל לפי הזמן, ולמה את קצב ההשתנות. אוקיי, עכשיו זה יותר בכיוון. חברים, שימור מסה. זוכרים? מה אומר שימור מסה על המיכל הזה? מאוד פשוט. מה אומר שימור מסה? לא נכנס פה כלום.
לא נכנס פה כלום, אבל מה קורה, מה קורה במיכל הזה? נפח של המים במיכל משתנה בזמן, נכון? אוקיי? זאת אומרת, אז כמות המסה במיכל משתנה בזמן. עם מה זה צריך להתאזן? עם כל מה שיוצא. אוקיי. אז בואו תגידו לי מה לרשום. מה כמות המסה שיש במיכל הזה? רו כפול dv ל-dt, אומרים לי פה. כש-v זה הנפח, נכון? dv ל-dt, מה הממדים של dv ל-dt? כמו ספיקה. אז זה צריך להיות שווה למה? ל-rho q. אבל למה מינוס? יוצא. יכולים לעשות את זה אם תזכרו שאחד מהניסוחים שהפכנו טיפה את משוואת שימור המסה למצב שבו אנחנו אומרים קצב ההצטברות שווה כניסה פחות יציאה. כניסה n, יציאה זה מינוס q. עכשיו דרך אחרת תמיד לחשוב ולאמת את זה אם אתם מתבלבלים, זה לשאול מה קורה לנפח. הוא גדל או קטן? אם הוא קטן, אז הנגזרת שלו צריכה להיות שלילית. בסדר? תמיד תחזרו לזה וזה יהיה הרבה יותר אינטואיטיבי. עשינו את זה בשימור מסה, וזה חזרה טובה למי שלא זוכר. אתם צריכים לדעת את הדברים האלה. כמות החומר בתוך המיכל, כתלות בזמן, זה הביטוי הזה. רו קבוע, וזה נפח המים במיכל. אז זה נותן לנו את קצב השינוי של המסה ונפח הבקרה. שימור מסה אומר שקצב השינוי הזה צריך להיות שווה לשטפי המסה הנכנסים פחות היוצאים מאותו נפח בקרה. אין לנו פה כניסות במערכת הזו, יש רק יציאה אחת. מה יוצא דרך הצינור? ספיקה נפחית Q, שאם נכפיל אותה בצפיפות נקבל שטף מסי או ספיקה מסית. הצפיפויות פשוט מתבטלות לנו פה. ונשארנו עם משוואה שאומרת dv ל-dt, נרשום את זה, מה המשתנה שלנו פה? h. זה אומר ש-v זה בעצם a, שטח החתך של המיכל, כפול dh ל-dt, צריך להיות שווה למינוס q. ומינוס q רשום פה למעלה כתלות ב-h של t. נכון? אז יש לנו משוואה דיפרנציאלית עבור h. dh ל-dt, אני יכול לרשום פה, צריך להיות שווה פאי d ברביעית חלקי 128 מיו, המינוס התבטל, כל זה כפול p2 פחות p1, אני אחד ברשותכם אותם ביחד, פחות גמא כפול h של t ועוד L, כל זה לחלק ל-L. החזרתי את L למעלה, זה סתם מטעמי נוחות. סליחה? אוקיי? וזו משוואה, פה יש לנו את הנגזרת של H בזמן, ופה יש לנו את H, משוואה פרידה, ובסופו של דבר אנחנו יכולים למצוא מפה את H של T. ו-H של T, אין לנו אותו כל כך בצורה מפורשת, אז אני ארשום לכם את זה בשלבים. אני הלכתי ישר למצוא את T. יש לנו כאן 1 חלקי גמא, כפול ln של P1 מינוס P2, ועוד גמא כפול H ועוד L. שווה פאי חלקי 128 מיו. D ברביעית לחלק ל-A
כפול L כפול T ועוד איזשהו קבוע. נמשיך את זה פה על הלוח הזה. אנחנו מבקשים שבזמן T שווה 0, H יהיה שווה לאיזשהו H0, איזשהו מפלס התחלתי במיכל. Okay, צריך איזשהו תנאי התחלה כדי למצוא את הקבוע, ומפה אנחנו נקבל שהקבוע C שווה L חלקי גמא כפול LAN של P1 מינוס P2, ועוד גמא H0 ועוד L. ומפה אפשר לחלץ את T, זאת אומרת להציב את C בקבוע ולחלץ את T. T שווה ל-A כפול L חלקי גמא כפול 128 מיו חלקי פאי די ברביעית, לן של פי 1 מינוס פי 2 פלוס גמא אל, לחלק לפי 1 מינוס פי 2 ועוד גמא H0 ועוד אל. אני ארשום כתוצאת ביניים, זה כבר תוצאה סופית. פה צריך להיות H פלוס L, אוקיי? ומתי המיכל הזה, מה הזמן שבו המיכל הזה מתרוקן? מה התנאי שאומר שהמיכל הזה יתרוקן? יש לכם פה ביטוי, אני פשוט רשמתי תוצאה סופית ואני יודע שזה יהיה מקור לבלבול. נכון, זה הפתרון ל-T. אוקיי, אז H צריך להיות פה. אבל בזמן שבו T, שבו H הלך לאפס, זה המיכל, זה הזמן שאותו אנחנו מחפשים. המיכל יתרוקן, פשוט להציב H שווה 0 בביטוי הזה. מאחר ואין לנו פה תשובה נומרית, אז... אוקיי, שאלות, לפני שעוברים הלאה. כן. כן, אוקיי, חזרה לנושא הלחץ פה. מצוין. מה השאלה? אני הבנתי מה, כאילו, שהוספת ל-PA את הפוטנציאל. גם אמרת שאם ל-PA היה סיבוב במחסה, אז גם אליו היה סיבוב במחסה. כביכול. לא, זה לא מה שאמרתי. אני מנסה במקומות האלה לפעמים לתת איזושהי אנלוגיה אינטואיטיבית, וזה לא תמיד, זה לא תמיד עובד, ואם זה מבלבל, אז שכחי מה שאמרתי. אוקיי, אז למה לאחד הוספתי? כל הקונספט של פי כוכבית, זה שהגדת יחד שני מנגנונים תחת כותרת אחת. אחד זה לחץ, אבל לחץ נקרא לו האמיתי, ואחד זה פוטנציאל לחץ שנובע מזה שיש גרביטציה, וגם גרביטציה יכולה ליצור משהו שמבחינה ממדית הוא כמו גרדיאנט לחצים. ואם לקחת את מישור היחוס פה כ-Z שווה 0, אז הנקודה הזו, חבר'ה, כולם להקשיב בבקשה, אם לקחנו את המישור הזה כ-0, אז לכל נקודה מעל המישור הזה יש פוטנציאל לחץ ביחס לנקודה הזו. זה מה שזה אומר. אם היינו לוקחים את Z פה, אם זה היה Z שווה 0, הקו הזה כאן, אז גם לנקודה B היינו צריכים להוסיף איזשהו פוטנציאל לחץ. שימו לב שבסופו של דבר, מאחר וזה הפרש,
מה שאני מחפש זה לא את PA ואת PB באמת. אני מחפש את PB פחות PA. ביחס לאיזה מישור שאני לא אקח את הנקודות האלה, ההפרש ביניהם יהיה אותו דבר. זה יהיה L, זה יהיה L פלוס 100, וזה יהיה 100, וכשאני אחסר ביניהם אני אקבל L. אוקיי? אתם בוהים בי על דבר די פשוט, אז אני כנראה לא הייתם מרוכזים. כששואלים שאלה, תנסו להיות בפוקוס. עכשיו בתור עונש, אני לא אחזור על מה שאמרתי. לא, במקום זה אני אעבור לדוגמה אחרת, וזה... אפשר, תמיד. לא הבנתי? כן. איך מה עשיתי? הגדרתי? מה זאת אומרת? פה, יש פה צעד בדרך של הפרדת משתנים, אבל בסך הכל העברתי את כל זה, כל מה שיש בו h של t למכנה של זה, ואת t ו-l העברתי לשם. את מה השארתי? לא אמרת h של t שווה משהו, לא צריך לקרוא. לא, אבל בגלל זה 1 חלקי גמא, כי גמא מכפיל את h של t, זה דברים טכניים, אני לא נכנס לזה בכלל. אני לא מתעכב לזה, ואני מקווה שזה ברור, ואם לא, אז... הגדרנו את... מי זה Y? Z. Z הוא חיובי למעלה, כן. תמיד. תמיד חיובי כלפי מעלה. לא, Z תמיד למעלה. זה גבוה, זה נמוך. אני לא עבדתי אף פעם אחרת. זה גבוה, זה נמוך. השאלה היא אם X הוא למעלה או למטה. אוקיי, שימו לב, דוגמה. נניח שיש לי פה מיכל מים. ופה יש לי עוד מיכל מים. ומחבר ביניהם צינור. הוא לא מצליח להתחבר לי. הנה. אוקיי, שני מיכלים מחוברים בצינור. כאן יש מים, כאן יש מים. איזשהו מפלס. אוקיי? ואני רוצה להתייחס שוב למה זה dp כוכבית ל-dx. סליחה? מה התשובה? זהו, את מזכירה לי דברים עם... אני בטוח שיש שאלה שהתשובה אליה היא הקוטר. 42, לא? dp כוכבית ל-dx, במצב כזה. זה דומה למה שעשינו בשאלה הזו, עם הבדל אחד. זה מצב טיפה יותר כללי, כי יש פה אלפא. נכון. יש פה אלפא, זה לא מקרה קצה של צינור אנכי, כמו שפתרנו הרגע. אבל הגישה... היא גישה מאוד דומה, כי אני מסתכל על קצוות הצינור, נקרא לזה שוב נקודה A ולזה נקודה B, ובעצם כל התהליך שעשינו יחול גם לכאן. אני אסתכל על P כוכבית ב-A, פחות P כוכבית ב-B, לחלק למרחק ביניהם, שזה אורך הצינור. סינוס אלפא ייכנס כשאני אפתח מה זה פי כוכבית ב-A ופי כוכבית ב-B. בינתיים אני עוד... זה יגיע בגלל שאני צריך לדעת מה הפוטנציאל הרום שיש לנקודה A ביחס ל-B, ואז אתם תקבלו שה-H הזה זה הסינוס אלפא. זה ה-L סינוס אלפא. אוקיי, אתם רוצים לרשום את זה? לא חשבתי אחרת. אבל אני כבר רואה שאנחנו עוברים על זה פעם ועוד פעם, וכבר אתם, היו פה כמה שמראש הבינו בדיוק לאן אני חותר. הקוטר. הקוטר. את חייבת להסביר לי אחרי זה מאיפה. איפה הגיע הקוטר. טוב, אז פי כוכבית ב-A, נרשום את זה פה.
למה שווה פי כוכבית ב-A? שזה אני צריך לדעת, נניח, מה המפלס הזה, נקרא לו H1. ונניח שבשביל הפשטות זה פתוח לאטמוספירה. נכון, למרות שראינו שבדוגמה היא, היה פה לחץ, אז הוספנו אותו, אבל בואו נעזוב את זה. אז זה גם ה-H1, שזה הלחץ, PA, ועוד גם ה-H. זה החלק שהוא לחץ הידרוסטטי בגלל המיכל, בקצה המיכל הזה. שימו פה איזה מד לחץ, מנומטר, משהו בסגנון הזה, תמדדו, לחץ גם ה-H1. בנוסף יש את הפוטנציאל, ואם נגדיר את זה כ-Z שווה 0, אז זה בדיוק H. אבל כמו שאמרתי, זה לא חייב להיות Z שווה 0. Z יכול להיות פה, ומה שיקבע זה ההפרש. זה השלב שקצת נרדמתם לי פה. אוקיי, P כוכבית בנקודה B, זה... נקרא לזה H2, אז יש לנו גם ה-H2. ושוב, אנחנו הגדרנו פה את Z שווה 0, אז אין פוטנציאל רום. ומפה אנחנו יכולים להגיע ל-P כוכבית ב-B, פחות P כוכבית ב-A, לחלק ל-L, שזה dP כוכבית ל-DX. זה יהיה גמא H2, נגמר לי פה. המקום, כי נגזרת מוגדרת ככה. אני ממיר את dp כוכבית ל-dx להפרש. אז אני ארשום את זה פה. dp כוכבית ל-dx זה p כוכבית ב-b פחות p כוכבית ב-a לחלק ל-l. ועכשיו אני אעתיק את מה שרשום פה. זה גמא h2 פחות גמא h1 פחות גמא h גדול לחלק ל-l. אוקיי? אם h לא נתון לכם, אז אתם תגלו שעוזר לכם לדעת מה אלפא. אם h נתון לכם, אז פתרתם כבר עכשיו את הבעיה. ברגע ש-H לא נתונה לכם, אז אתם רושמים H שווה L סינוס אלפא, וקיבלתם חזרה את המינוס גמא סינוס אלפא. עכשיו, מתי זה טוב לנו לעבוד ככה? כי הרי כל מה שהראיתי לכם עכשיו, גם פה, גם בשאלה הקודמת, תגידו לי, שחזרנו תוצאות פעם אחרי פעם של אותו דבר. ואמרתי לכם שיש מצבים שעדיף מראש לגשת לזה כבעיה שבה מוצאים את הלחצים בקצוות של מערכת, ולא מיד לרשום dp ל-dx, זאת אומרת הלחץ, ופחות גם הסינוס אלפא או משהו בסינון הזה. מתי זה נכון? אז אני אתן לכם כמה, סבך לכם את החיים. רגע, סליחה גיא, זה לא צריך להיות במכנה h? עוד פעם? פחות PA. P כוכבית B פחות P כוכבית A. חלקי L. למה H? האורך של הצינור? האורך של הצינור זה L. אתה רואה חלקי האורך של הצינור? בטח. איפה הזרימה? כמה חלק זרימה. כן, כן. להפך, אתה עכשיו בדיוק מקדים בשאלה הזו את מה שאני... מה קורה אם הצינור הוא כזה? מה זה סינוס אלפא פה? בונוס 10 נקודות למי שיגיד לי מה זה סינוס אלפא פה. לא יעזור להשתמש בטריק הזה של הסינוס אלפא. אבל לעומת זה, אם אני יודע מה האורך של הצינור הזה L, אני לא חייב לדעת את הסינוס אלפא. כי בהנחה ששוב, שאותו פתרון תמידי ופשוט מתקיים גם בצינור כזה מסולסל, והסלסולים האלה לא מפריעים לשדה הזרימה להתנהג כמו שאנחנו רוצים שהוא יתנהג, מה שבמצבים מסוימים יכול להיות נכון ובאחרים ממש לא, אבל נניח שכן, אז כל מה שאני צריך לדעת בשביל לחשב את dp כוכבית ל-dx
זה את זה. P כוכבית ב-B, P כוכבית ב-A. אז אני צריך לדעת מה הלחץ פה, ומה הלחץ פה, ומה הפוטנציאל לחץ ביניהם. אז אני צריך לדעת רק את H. למה אנחנו לא מחלקים ב-L? מי אמר שלא מחלקים ב-L? בוודאי, זה מה שאני אומר. גם כשהוא מסולסל. שוב, בהנחה שהסלסולים האלה לא מפריעים לי לזרימה. אז כל מה שאני צריך לדעת זה את אורך הצינור ואת הלחצים בקצוות שלו, ולא משנה איך הוא נראה בכלל. לא משנה לי בכלל. מה זאת אומרת שהוא מקובץ? אורך של צינור זה אורך של צינור, לא מרחק אווירי ולא שום דבר. כמה המרחק של הצינור? כולו. כולו, כולל סלסולים וכולל פנים. גם התנוחה, אם יהיו לנו סיפונים, זה לא משנה שום דבר, רק מרחק הזרימה או משהו. סיפונים אמרת? יעלה וירד מעל לגובה. נכון, בדיוק. זה בדיוק הנקודה. לא משנה. אתם צריכים לדעת את אורך הצינור ואת הפרש הגבהים. ללחצים בקצוות ואת אורך הצינור. זה הכל. ובמצבים כאלה, שבהם זה טיפה יותר מסובך, ואין פה אלפא, זווית אלפא מוגדרת, אין לכם ברירה אלא להשתמש בשיטה הזו. בסדר? לכן אני מראה לכם אותה. סליחה? חייבים לדעת את H. נכון. ואת L, ברור. חייבים לדעת משהו. בסדר, ההנחה היא שיודעים משהו. אוקיי, מה קורה אם יש לכם מצב כזה? זווית אלפא, זווית בטא, L1, L2. התשובה היא לא משנה כלום. אבל תלוי גם מה שואלים אתכם. לא משנה כלום. כל עוד אני יודע את הגובה הזה ואני יודע את האורך הזה, לא השתנה כלום. אבל שוב, בהנחה שלא קרה פה שום דבר דרמטי מדי, כדי שכל ההנחה שלנו של איך הזרימה מתנהגת, כבר לא תקפה. כל עוד הזרימה מתנהגת בצורה שהנוסחאות שלנו אומרות שהיא מתנהגת, כל מה שצריך לדעת זה הפרש לחצים בין הקצוות ואורך צינור. זה הכל. מה קורה אם אני שואל אתכם, לא יודע, אני אהיה יצירתי, מה קורה אם אני שואל אתכם מה ההפרש לחצים בצינור הזה ומהו בצינור הזה? איך אתם ניגשים? ואני מזכיר לכם, הפרש לחצים זה אומר dp ל-dx, לא p כוכבית. אם אני שואל אתכם, אוקיי, בוא נתחיל מהקל. אם אני שואל מה dp כוכבית ל-dx בכל אחד מהצינורות האלה, בצינור L1, בצינור L2. אז p כוכבית A נשאר אותו דבר. p כוכבית A נשאר אותו דבר. p כוכבית B זה אותו דבר פלוס. p כוכבית B נשאר גם אותו דבר. מה אני צריך למצוא? מה קורה בנקודה הזו? קל לנקודה C. איך אתם ניגשים לזה? באיזה גובה נמצאת? מה קורה בנקודה C? הנה השאלה. מה p כוכבית בנקודה C? הנה שאלה לבחינה. זה גם אני מתפתה להשאיר אותה פתוחה. אתם יודעים מה? נשאיר אותה פתוחה. אחלה רעיון. סיימנו להיום.